היום אנחנו נרצה לעסוק בעזרת השם, אחרי שכבר עסקנו בכל איך בית דין דן. אנחנו כבר עומדים לצאת החוצה, אז לפני שיוצאים החוצה, יש מקומות מסוימים שבית הדין יכול לדון, שלא על פי סדרי הדין הרגילים. אנחנו מכירים את סדרי הדין הרגילים, עסקנו בהם, ויש לפעמים שבית הדין לא יכול לדון על פי סדרי הדין הרגילים, ואז הוא צריך להשתמש בסדרי דין חדשים ואחרים. וזה בעצם הרמב״ם בהלכות סנהדרין פרק כ"ד מקדיש פרק שלם לזה. הרמב״ם פרק כ"ד עוסק בדיני אומדנה, בדיני דין מרומה, בדיני בית דין מקים ועונשין שלא מן הדין, בדיני נידוי ותלישת השערות למי שלא מקשיב לבית הדין, וכדומה וכדומה, רשימה ארוכה בפרק כ"ד מי שירצה, ככה הרמב״ם מקבץ את הכל במקום אחד. גם רבינו הראש בשו"ת הראש סימן ק"ז אומר, אני אקרא לכם משפט אחד מתוך התשובה, כל זה סברתי והערכתי להודיע שאין כוח ורשות להוציא את הדין חלוק מתחת ידו, צריך לגמור ולהשלים את הדין כדי להטיל שלום בעולם, ומה לעשות שבית הדין עומד, עובד עצות ואומר אני לא מסוגל בכלים הרגילים של חושב משפט לבוא ולהכריע ב דין הזה, לכן נתנו חכמים רשות לדיין לפסוק לפי ראות עיניו, וזה אנחנו נרצה היום לעסוק בגדרים של הדבר הזה, במקום שאין הדבר יכול להתבר בראיות ובעדים, פעמים בעומד הדעת, פעמים כמו שיראה הדיין בלי טעם ובלי ראיה ובלי עומד הדעת, ופעמים על דרך פשרה. זה משפט המפתח, שאנחנו נלך בעקבותיו בעזרת השם, נדון בעיקר ב עומד הדעת, פחות נעסוק בבלי טעם ובלי ראיה ובלי עומד הדעת, שזה נקרא שוטה דדיינה, זה פחות יהיה עיסוק שלנו. והדבר השלישי, שאני אשתדל לעסוק בו בקצרה בסוף השיעור, זה בדרך פשרה. לא מדובר פה פשרה שהצדדים מסכימים, כי זה דיני פשרה קלאסיים, וזה לא צריך להגיע למקום שבית דין יכול להכריע. אלא מדובר פה לקוף על הפשרה, להחליט שאנחנו עושים פה איזושהי פשרה, ננסה לבאר את הדברים מסיעתה דשמיא. הדבר הראשון זה באמת דיני אומדנה. ובש"ס יש לנו לא מעט סוגיות שעוסקות בדיני אומדנה, אבל הראשונים פה, ודאי הרמב״ם אצלנו, בעיקר מביאים את הסוגיה בכתובות פרק ש' דף פ' ה'. אז כדרכנו בקודש, נתחיל בעזרת השם מהסוגיה. אומרת הסוגיה, עודף פי, היי, היית את הדיחי ושבועה בי דינה דרובה. כן, קצת מעל תוסות מרנה. היית את הדיחי ושבועה בי דינה דרובה. הייתה אישה שהייתה מוכבת שבועה. פשטות, שבועה דאורייתא, הייתה אמורה להישבע ולהיפטר. אנחנו מכירים שיש בתורתנו הקדושה, אנחנו נעסוק בזה בהרחבה. בעזרת השם, בחורף הבא עלינו לתויבו, בדיני טוען וניתן, בלי נדר. יש שבועה נשבעים ונפטרים, ויש שבועה נשבעים ונוטלים. שבוע ונפטר זה אומר שהנתבע נשבע ואז הוא נפטר. נשבוע ונוטל זה אומר שהתובע נשבע ואז בזכות השבועה הוא בא ונוטל. אז זה פשוט מדובר פה ככה רש"י מסביר. הייתה פה אישה שהייתה מחויבת שבועת נשבעים ונפטרים. אמרה לבת רב חיסדא, כן, ידענה בידי חשודה שבועה, אשתו של רב אומרת לו, האישה הזאת חשודה, אבך רב לשבועה שכנגדה. כן, אז רב אמר לך ועשה, אמר אוקיי, יש פה אישה, אשתו, שהיא אישה נאמנת, אבל היא עד אחד, סולה לעדות. היא גם אישה, סולה לעדות, תרתי לריאותה, זה הסימן שלנו השבוע, תרתי לריאותה. אז עכשיו, האם, מה יעשה רבה? האם הוא יבוא ויגיד, אין משמעות למה שאת אומרת, בדיני הראיות, בדיני העדויות, אין משמעות למה שאת אומרת? אומר רבה, לא! יש פה נוצרה לי אומדנה, שבאמת האישה הזאת, הנתבעת הזאת, לא יכולה להישבע, לכן אני אופר את השבועה שכנגדה. אנחנו רואים פה שאפשר לדון על פי אומדנה. עוד מקרה, זין מנה ויאת וכמי רפפה ורבה דבר מטנה, איתו אשתר הגבי, אמר לרפפה בדנה ואשתר הפריהו, אמר לאיקה אין איש אחים, ועד אדמר, אמר ללא, אמר להפיגה דיקה מה, עד אחד אף כלום, אמר לרבד אבא מתנה, לא יהיה רפפה כבת רב חיסדה, בת רב חיסדה, כאילו מגבה, אמר לו, כאילו מגבה, אמר רפפה שתדמר, אמר, כאילו מגבה מיטאי, כגון אבא בר מר, בר ברי,
אבא מר ברי, נקינה בגבי, קרן השטרה הפומה, קרן הסקר הידה, אלא מרן השטרה הפומה. זאת אומרת, מה שקראנו פה, זה שיש עוד מציאות שדנים אומדנה, והיא, כאשר אדם מוציא שטר, ויש עד אחד, פסול, ברי, לא משנה, עד אחד, והוא לא קשר לעדות, כי הוא עד אחד, אבל בכן, מה אנחנו עושים? אנחנו לא אומרים לו, לך מכאן אין לך מה לדבר, כיוון שבדיני העדות והראיות אין לך תוקף, אלא זה מייצר לנו אומדנה. אומדנה שהשטר הזה הוא פרוע, כי הוא אומר שהוא פרוע, ואנחנו סומכים עליו. אז מה אנחנו נעשה? אומרת הגמרא, קרן הסלקא דאידך? זה ודאי שאי אפשר לקרוא את השטר. ומסביר לנו רש"י למה. אומר רש"י, קרן הסלקא דאידך? וכי יד אחד נאמן להוציא שטר חתום יד המחזיק בוי, אפוקי ממונו ותרוי בהין. אומר רש"י, לקרוע את השטר אני לא יכול. למה? כי בכל זאת, כתוב לי בתורה, על פי שני עדים יקום דבר, צריך שני עדים. אז אי אפשר לקרוע את השטר, כי בזה אני מוציא ממון, אלא מרן השטר הפומי. מה זה מרן השטר הפומי? אז בואו נחלקו הראשונים, יש אומרים שהתובע יצטרך להישבע כדי ליטול, יש אומרים שאפילו שבועה לא תועיל לו, אלא רק יוכל לתפוס, יש אומרים שהוא יוכל ללכת לבית דין אחר ששם לא יודעים, והוא יוכל להוציא, אבל בכל זאת על סמך האומדנה הזאת, לכל הפחות בבית דין זה, לא יגבו בשטר. עוד פעם, דבר שאנחנו רואים, שאומדנה מועילה. דבר שלישי, יש לנו בדף פי ה' עמוד ב' למעלה, ממש מעבר לפינה, ההוגב רדף קידשב מרגנית הזה צעיר בסדין אביר רמיה שעבר ברית רבשו הבן לוי, שחר רמיה שבלו פקיד, עת ולכמד רבי עמי, אמר לחד אדם אביר רמיה שעבר ברית רב ישוע בן לוי דלא עמיד, ועוד הקייב סימנה וכו'. זאת אומרת, מה המקרה שם? מקרה שלישי. המקרה הוא שיתומים חוזרים מהלוויה של אבא שלהם, ומגלים מתחת לכרית שלו יהלומים, דופקים בדלת, מי דופק? לא סורת הבראה, לא, זה השכן שבא ותובע את היהלומים. למה? הוא אומר, אני הפקדתי את זה. יש לך ראיה? אין שום ראיה. מה הדין? מוציאים ונותנים לשכן. על סמך מה? שני דברים. א', ידן הבי בנפטר המנוח הזה שהוא לא אדם עמיד, הוא לא אדם עשיר, ולכן מה עושים אצלו היהלומים? שאלה. ואנחנו יודעים שהשכן הזה הביא איזה שהם סימנים. אז על סמך צירוף שני הדברים האלה, זה אומדנה, ואבל בכלל אנחנו מוצאים המון. למה זה אומדנה? כי יכול להיות שהוא קנה ממנו. תשאל אם הוא קנה ממנו, הרי הוא לא עמיד, אז איך הוא יכול לקנות ממנו את היהלומים? אולי הוא מצא חפיסת שטרות ברחוב, ואז הוא נהיה עשיר וקנה את היהלומים, ולכן הוא, היהלומים של השכן נמצאים אצלו. אומר הרמב״ם, זה עוד ראיה שלישית, כי הרמב״ם דן בדיני אומדנה אצלנו בפרק כ"ד, הוא מביא את שלושת המקרים האלה, א', להפך שבועה, ב', להרע שטר, מרן השטר הפומי, ודבר שלישי שמוצאים את כסף, את היהלומים, מהיתומים. אלו שלושת הראיות בש"ס שדנים דיני אומדנה. יש עוד ראיות, כמו שאמרנו, אבל זה כרגע נסתפק בשלושה האלה. מה אבל אנחנו ראינו, איזה הגבלה ראינו בסוגיה לדבר הזה שאפשר לדון על פי אומדנה? איזה הגבלה ראינו מכל מה שדנו עד עכשיו וקראנו? יש הגבלה, שמתי לא דנים על פי אומדנה? זאת אומרת, אם לא קימלי מגבה, אז לכאורה אין לי אפילו אומדנה. זאת אומרת, אם סתם יבוא בן אדם ויגיד, אדם שאני לא סומך עליו, אז אני אגיד לו, תשמע, אתה עד אחד, לך מכאן. מה, יצרת לי אומדנה? אולי אתה משקר. אבל כאשר יש לי אומדנה, מתי אני לא יכול לדון על פי האומדנה? להוציא? להוציא? מה?
אז ככה כתוב מפורש בסוגיה שקראנו, אומרת הגמרא, קרן עשה על כדאיתך? אומר רש"י, כבר שקראנו, איך יכול להיות שאפשר לקרוע את השטר? הרי אדם מחזיק שטר, הוא כביכול מחזיק את החוב, כגבוי דמי, לא כגבוי דמי, שם מזיל, לא מכנס כרגע, אבל הוא מחזיק את החוב על ידי השטר, ועכשיו אתה קורא לו את השטר, אז אתה מוציא ממנו ממון. וזה אי אפשר על פי אומדנה. למה? כתוב בתורה, רש"י בשיטה מקובצת, מדור הקמא, כתוב שם עוד מזה משפט. הרי התורה אמרה, פי שניים עדים יקום דבר. כאילו זה, אתה לא יכול לחלוק על התורה, עם כל הכבוד. התורה אמרה על פי שניים עדים. אם התורה הייתה רוצה לדון על פי אומדנה, אז היא לא הייתה דנה, היא לא הייתה אומרת על פי שניים עדים. עכשיו גם עד אחד. זה רק שטענת כנגד. זאת אומרת, יש פה לווה. הוא אומר פתאום, השטר הזה מזויין. ואז מצטרף לזה שיש מרן השטר. למשל, כי הרי צריך להביא חילוק למקרה של היתומים. או. במקרה של היתומים אנחנו רואים שכן לוקחים, אז זה אפשר לומר שיתומים לא יודעים. שהם טוענים בשמה. כן, לא יודעים. יפה, אז מה שאתה אומר זה חילוק חשוב, אבל רגע, אתה כבר הלכת שלב אחד על. אז, לכאורה מפורש פה בגמרא, קרן עשה לכדאיתך, שכל מה שמועיל אומדנה לכאורה, זה רק להחזיק, לא להוציא, למה? כי אומדנה זה בגדר סופק, זה לא בגדר ודאי. עדים זה בגדר ודאי, אפשר להוציא. אבל אומדנה זה מערער לי. אז אחרי אני אגיד, טוב, אז בוא נעמיד את הממון איפשהו. למרות שאתה מביא שטר, אתה התובע מביא שטר, אבל יש לי אומדנה שהשטר הזה פרוע, למה? כי אישה אמרה, אישה שנאמנת אמרה שזה פרוע. אז זה כבר יש לי ספק לגבי השטר, אז לא נוציא ממון. אבל להוציא באמת צריך שני עדים. ככה לכאורה הפורש בסוגיה. לא שמעתי מה קרה נעשה כדאית. אלא כמו שאתם מיד מקשים, ולא רק מקשים, אלא כבר מיד מתרצים גם, שיש פה לכאורה שתי קושיות בסוגיה, כי שני המקרים האחרים אומרים שמוציאים המון. בואו נחזור עוד הפעם. הבאנו מקרה אחד של שטר, ועל זה אמרה הגמרא שלא קוראים את השטר כי לא מוציאים המון. אבל מה היה המקרה הקודם? הייתה אישה שהייתה חייבת שבועת נשבועים ונפטרים. היא הייתה אמורה ללכת מבית הדין, רגועה, להישבע, ולצאת, ואיפה נשאר הכסף? אצלה בכיס. מה אנחנו עושים על סמך האומדנה? הופכים את השבועה, שאז מה קורה? שהתובע, שהביא עיתון. אז לכאורה אנחנו ממש מוצאים המון על סמך... נשבע ונוטל. למה לא? תגיד. אם הוא יישבע... או. אז אתה אומר מה שאני חשבתי לומר, ככה אומר המהרש"א. המהרש"א, השאלה הזאת כבר הקשו הראשונים. הריטב"א מקשה את זה, הריטב"א אומר באמת צריך להפוך את הסוגיה. זה לא שבמקום להישבע ולהיפטר, אמרו להישבע וליטול, אלא במקום להישבע וליטול, אמרו להישבע ולהיפטר. אבל זה לא רש"י, זה לא הרמב״ם. מה נגיד ברש"י והרמב״ם? אומר, המהרש"א, נגיד תחיל עם המהרש"א, למרות שהוא אחרון, אבל אתה אמרת, אז נתחיל איתך. אומר המהרש"א, זה לא נחשב שאני מוציא. זאת אומרת, ודאי שאני מוציא, אבל כיוון שאני מוציא על ידי שבועה, זאת אומרת, אני מצריך פה איזושהי תוספת בירור, אז בזה כן אומרים, כל מה שאמרנו, תחילו, כן? כל מה שאמרנו שאומדנה לא יכולה להוציא מומן זה רק בכדי, כן? אבל כאשר אתה מטיל שבועה, אתה יכול להוציא מומן, ככה אומר המהרש"א. תוספות ריד. מה עם היתומים? זה עוד שאלה, אבל לא הגענו לשאלה? עוד שאלה. אנחנו עכשיו בשאלה, עכשיו בשאלה, אנחנו בשאלה הראשונה, יש פה שתי קושיות, קושיה אחת, מי? קושי אחד ממבחינה, רגע, קושי אחד ממבחינה, שנייה, זה לא יתרץ את זה. כן, אז קושי אחד ממבחינה, שם אומר המהרש"א את מה שהוא אומר. ו... אבל קדמו, קדמו, התוספות ריד, מובן בשיטה מקובצת. וגם התוספות ריד זה מובן. ששם כתוב, התוספות ריד אומר חידוש חשוב. אז זה נעסוק בזה באריכות, בחידוש שלו, בעזרת השם, בחורף הבא, עלינו תורה, בלי נדר. מה החידוש שלו? הוא אומר, שכאשר מוטל על האדם להישבע ולהיפטר, מה משמעות הדבר? האם משמעות הדבר שהוא פטור, או משמעות הדבר שהוא חייב? כוונה, משמעות הדבר אומר, באמת אתה חייב לשלם. רק מה? יש לך אפשרות מילוט. איך?
על ידי שבועה. הראיה שזה הפשט, כי אנחנו אומרים, אם לא יישבע, מתוך שאני יכול להישבע, משלם. איך יכול להיות פתאום משלם, כי שהוא לא יכול להישבע? תגיד, זה לא יכול להישבע? לא, כי בעצם מותר לך חוי ותשלומי, אתה יכול להיפטר על ידי שבועה. זה הפשט, ככה אומר, ריד. אפשר לבדוק את זה עם היתומים. מה קורה כשהוא מת? זה גמרא בשבועות, יש מחלוקת רב ושמואל, מה הדין יתוימין היתוימין? אבל למה אתה מביא, כן נכון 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 נכון, משם מביאים ראיה לעוד נקודה נוספת, רגע רגע. יש עליו חובה להישבע, אז אם הוא לא נשבע ורוצה לשלם, זה לא ראיה. אבל אם נגיד הוא מת, היתומים, אין אשמה להטיל בהם שלא נשבעים, כי הם לא אמורים לשלם לילדים. אז על פי זה נוכל לברר, לראות האם המצב הסטארטר ההתחלתי זה שיש חובה, ואם נשבעים נפטרים, או שלא, נפטרים, וכשיש שבועה, אפשרנו את השבועה, אבל כשאין שבועה, מילה גם נפטר גם לשבוע. אתה אומר דברים נפלאים ומתוקים, הראשונים עסקו בזה, כי הגמרא שם אומרת שהם משלמים. אז רואים שזה פה הסטארטר זה שהם משלמים. לא, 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 ריתוים, רגע, עוד פעם. מה כתוב שם? לא, ששם לא אומרים מתוך שאני יכול לשאול משלם, סליחה, שם לא אומרים מתוך שאני יכול לשאול משלם. לא אומרים מתוך שאני משלם. יש מהראשונים. לא, אז בזה נחלקו הראשונים, האם ללמוד מכאן, שמתוך שאני יכול לשאול משלם, זה רק בדהבל למידה. רגע, מה שאתה אומר זה סברה חשובה. האם זה רק בדהבל למידה? כאשר הוא אומר, אני לא יודע, ואז אתה לא מתוך שאני יכול לשלם משלם, למה זה? האם זה מצד... רגע, תן לי שנייה, אני אחזור אליי. מה שאתה אומר זה משם מוכיחים את הנקודה שרציתי להגיד עוד רגע. התוספות, אפשר להבין, עוד הפעם, אפשר להבין כשאדם אומר, כשאדם נשבע ונפטר, אפשר להבין שהכוונה היא שהוא חייב לשלם ויכול להימלט על ידי שבוע. אפשר להבין שהוא פטור מלשלם. אז למה מתוך שאני יכול לשלם משלם? כי כיוון שהוא אומר שהוא לא יודע, והרי היה צריך לדעת, אבל אלה מידע, אז זה מראה את טענתו, זה מוכיח שהתובע צודק, כי מה אתה לא יודע, מה אתה ענית פתאום, שכחת את הפה ואת הלשון בבית, רק מתוך שאני יכול לשלם משלם, וזה אבל אלה מידע, וזה תלוי בסוגיה בדיוק שהוא הביא שם, משבוע סממחה את עמוד ב', ששם אנחנו... דנים האם זה נכון שזה עבד ללמיד או לא עבד ללמיד. אבל עוד הפעם, אומר התוספות ריד, אני נוקט שכאשר אדם נשבע ונפטר, משמעות הדבר שבאמת הוא חייב לשלם. ממילא, כאשר אני הופך את השבועה, אני לא מוציא ממון, כי המצב הוא שאתה חייב לשלם. אז עכשיו אתה משלם. כשאני הופך, אני לא מוציא ממון. כי המצב הבסיסי הוא שהאדם הזה הוא חייב לשלם. אלא מה יש אפשרות להיפטר על ידי שבועה? כאשר אני הופך, מה אני בא ואומר? תשלם! הבירור לא יעשה על ידך, אלא יעשה על ידי הצד השני. נמצא בעצם שזה לא דומה לשטר שבו אדם הטובה יחזיק שטר. זאת אומרת, המצב הבסיסי הוא שאתה חייב לי, ואז אני קורא את השטר, אני הופך ממצב חיוב למצב פטור. לא! אצלנו זה מצב חיוב, למה? כי חייב שבוע ונשבע ונפטר זה מצב חיוב, ואני משאיר עליך מצב חיוב. זה היה תוספות ריד, רבותיי. שני התירוצים האלה נחלקו בחקירה היסודית, במחלוקת הראשונים, מה הסיבה שבתוך שני יכול להישבע משלם, למה הדין בזה? נשאיר את זה כרגע לחורף. סוף דבר, אם אנחנו שואלים מה התשובה לסתירה לכאורה פה בשתי שורות בסוגיה, יש לנו תוספות ריד, שאומר שזה נשאר... חובת תשלומים, כי זה הפשט בנשבע ונפטר, יש לנו מהרשה, מה שאמר רב מוישה. אבל יש פה קושייה לכאורה עצומה הרבה יותר, והיא בדף פ"ה עמוד ב', שם מפורש שאנחנו מוציאים ממון על ידי אומדנה. שם מפורש שאנחנו מוציאים ממון על ידי אומדנה. אז פה יש לנו נתיבות על אתר, אצלנו בסוגיה, אצלנו בסימן, בדף סימן ט"ו, הנתיבות מקשה את הקושייה הזאת. מה מתרץ הנתיבות? הוא אומר, הנתיבות
נראה דווקא אומדנה שהיא אומדנה לכל העולם, וכשם שידוע לו שחסה, שהנפקד הזה לא עמיד, כך ידוע לכל העולם. אז מה הוא מחלק? אפשר להבין את, את הנתיבות בשתי אופנים. אפשר להבין שזה אומדנה שמפורסמת, אפשר להבין שזה אומדנה חזקה כל כך, שגם אם עכשיו ספציפית אף אחד לא יודע עליה, אבל כל מי שהיה מודע לפרטים, היה מודה שזה ברור שהממון הזה לא שייך לנפקד. שתי כיוונים. אפשר להגיד שזה אומדנה מפורסמת, כולם יודעים שהוא לא עמיד. מפורסם בעיתון. זה היה... מה? נכון. אני חושב, פשוט הנחל יצחק הבין כאופן הזה, אז לכן אני אומר, אבל אני חושב, הצורה הפשוטה היא כמו שאתה אומר, שזה אומדנה פשוט מאוד חזקה, שגם אם זה לא התפרסם בעיתון, אבל כל אחד שהיה, אני הייתי מכניס אותו לבית דין, אומר לו, תשמע, האדם הזה מקבץ נדבות, שכן הזה מיליונר, הוא הביא סימנים, אז זה אומדנה חזקה כל כך. ולכן זה הסיבה, כי זה... בעצם סימן, סימן הסיבה, ולכן כולם יודעים שזה לא הגיוני שהוא... נכון, גם הם לא יודעים בפועל, אבל כולם היו יודעים, אם היו יודעים היו מודים. ככה נראה מהנתיבות, שזה ככה הוא מסביר, שפה מדובר על אומדנה חזקה, ואז נמצא שהתחדש לנו פה בדף פ"ה עמוד ב', שבאומדנה חזקה אפשר להוציא ממון, אפילו שזה רק אומדנה. הנחל יצחק פה אומר דבר שנראה לי זה הפשט האמת הפשוט, ואני נסביר למה זה הפשט הפשוט. אומר הנחל יצחק, נחל יצחק זה רבינו יצחק אלחון ספקטור, גדול הדור בדורו. רבי יצחק אלחון סמוילה, זהו, כן. אז אומר רבי יצחק אלחון שיש פה חילוק יסודי. יש פה חילוק יסודי. מה? לא מוחזקים? מוחזק זה אומר שהכסף אצלי והוא לא היה, עד שאתה באת אף אחד לא פיקפק על זה שזה שלי, ואתה מעורר פיקפוק, אחרת לעולם אין מוחזק. באים לבית דין, אתה צועק שזה שלך, אני צועק שזה שלי, אז אני כבר לא מוחזק. אני ודאי מוחזק, עד שאתה באת כל העם החזיקו את זה כשלי, זה נמצא אצלי בבית, גם פיזית וגם מבחינת ההתייחסות של העולם. בין חזקה אתה חזקה על אדם, וגם הגיע מאבא. עוד תילך אליי, מזה גופה, כשיתומים יורשים. אתה רוצה להגיד שבגלל שזה בתפוסת הבית, זה עוד לא היה חלוקה והוגדר מה שייך לכל אחד, אלא זה איזושהי רשות משותפת של כולם. אבא שלהם היה מוחזק? אז למה הם לא מוחזקים? הם באים תחת אביהם. אוקיי, יכול להיות עם הבעיה פה, אי שואלים אותם, אתה יודע, זה לא שני. הפוך, טוענים לטועים לטובתם, לא לרעתם. אנחנו הולכים, אם כבר, לטובתם, לחזק את... אז אומר, באמת שואל את זה, הטייסס, אומר, זה טיינה דלא שכיחה לא טוענים. אבל בכל מקרה, אז אומר, נחל יצחק, דבר נפלא. יש הבדל עצום, פשט סוגיה, בין פה לפה. מה כתוב בסוגיה בדף פי? היי, רובה לא יודע, לא יודע מה המצב של השטר, הוא לא יודע מה המצב של האישה הזאת, הוא לא יודע כלום בעניין הזה, כן? מי אומר, מי אומרת לו? אשתו. כל אחד צריך שיהיה לו אישה טובה שתעזור לו. אבל רובה עצמו לא יודע, גם אחרי שאשתו אומרת לו, הוא יודע? הוא יודע שאשתו אומרת לו, והוא יודע שאשתו אישה נאמנה, אבל הוא עצמו יודע? הוא לא יודע. בדף פה עמוד ב' מה כתוב? ידענה ידענה בי דלמיד. אני יודע שהוא לא עמיד. זה הבדל, אומר רב נחל יצחק, שמיים וארץ. רגע, יש הבדל בין אם האומדנה היא שאדם מסתמך על מישהו יהיה נאמן אשר יהיה, לבין אם האומדנה זה שהדיין עצמו יודע. כשהדיין עצמו יודע זה הרבה יותר חזק, כי גם כשאתה סומך על אשתך בסדר, אבל אתה לא יודע, ואולי אשתך פה פיקששה. כשאני יודע בעצמי, אז אני יודע על עצמי. אדם יודע בעצמו מה הוא יודע ומה הוא לא יודע. כשהוא סומך על מישהו, אז כמה שהוא יכול לסמור ולהגיד בסופו של דבר הוא לא יודע בעצמו, תמיד נשאר איזשהו ספק, אולי הוא ישן, חלם, לא רע. כשאני יודע, אז אני יודע.
והדברים מפורשים ברמב״ם. הרמב״ם מביא את הסוגיה הזאת בדף פ' עמוד ב'. מה? כמו שהם מקבלים דיין או משהו כזה. למה נאמנות כמו שניים? נאמן עליי כשניים מוציאים ממון? אני לא חושב. נאמן עליי כשניים מוציאים ממון? זאת אומרת, מה הבעיה? לא. נאמן כשניים נאמר בקידושין וסמך וב, שאישה נאסרת על בעלה עם בית אחד והוא נאמן כשניים. זה מה שכתוב. מוציאים ממון? אני לא חושב. זה אם אני אבטר את כל כך כל מה שבואו לפרנה. או. כן. זה אדם בשעת ההלוואה עושה תנאי ומחייב את עצמו בכל דבר שעמל ויגיד. על דעת זה, בתנאי זה הוא ילווה, זה משהו אחר. אז נחזור אלינו. הדברים פורשים ברמב״ם. כי הרמב״ם מביא את הסוגיה הזאת בדף פ"ה עמוד ב' פעמיים. פעם אחת בסנהדרין פרק כ"ד, פעם שנייה בהלכות שאלה, פרק ו' הלוך ד'. ושם הרמב״ם כותב שאפשר להוציא ממון על פי האומדנה, כמו שמפורש פה בסוגיה. אומר הרמב״ם, דווקא אם הדיין יודע בעצמו, ולא אם הוא יודע על ידי העדים. ולכאורה פלא, אומדנה בדף פ"ה עמוד א' הייתה על ידי העדים, הדיין לא ידע בעצמו. למה דף פ"ה עמוד ב' צריך דווקא ידענה בי, אומר המגיד משנה שהרמב״ם דייק עם המילים ידענה בי, צריך שהדיין ידע בעצמו. מאיך היא די סבירה? בדף פ"ה עמוד א', היה אפשר, אתה עדיין יכול להגיד, שמע, באמת אני לא יודע, אבל יש פה אדם כל כך מוסמך, מה אני סומך עליו? תשובה, רגע, תשובה, ואין לך לצריך דברים פשוטים. יש, כדי להוציא ממון, צריך ידיעה מוחלטת. כדי שיוציא ממון, צריך ידיעה מוחלטת, צריך שעדיין ידע בעצמו. כדי להחזיק ממון, כדי להרע שטר, כדי להפוך שבועה וכולי וכולי, אז בזה מספיק ידיעה קלושה יותר, ידיעה שאני באמת עצמי עדיין לא יודע, אבל אני סומך על זולתי. והדברים מדויקים בסוגיה, פה ידענה בבת רב חיסדה, ופה ידענה באני בעצמי. הדברים נפלאים. לא, האומדנה נוצרת, האומדנה זה תמיד יכול להיות, אומדנה זה לא עדים, זה אומדנה. אבל האומדנה היא בנויה על סמך זה שהוא מביא סימנים, זה אני רואה בעיניים שהוא מביא סימנים, ושהוא הנפקד היה לא עמיד, זה אני גם יודע בעדה בעצמי. אנחנו, כבוד הרב, הקדמנו שאנחנו היום מדברים על ג'וקרים, לא על סדרי הדין הרגילים. סדרי הדין הרגילים זה שטר ועדים. ודאי, הכל אומדנה. לא, כבוד הרב, כבוד הרב. לא, כבוד הרב. כל שלושת המקרים שאנחנו מדברים עליהם, הכל זה רק אומדנות. איך אתה יודע שהגברת הזאת חשודה על השבועה? פה האומדנה זה בת אוכיסה נאמנת, לא שחשודה על השבועה. לא. האומדנה זה שהגברת חשודה. איך, למה, מה, עם מה נוצרה לי האומדנה שהגברת חשודה? האומדנה נוצרה לי מכוח בת רב חיסדא. כיוון שהיא לא נחשבת עד, אומר רב נדב שליטה, אז היא רק, זה רק אומדנה. בסדר? כל המקרים פה זה אומדנה. מה? זה דברים נפלאים, פשוטים, מה? בנאמנות אין בעיה, נכון? זה שהוא מקבל את זאת אומרת, שהיא נאמנת עליו, אז הוא חושב שמה, שהאומדנה שלה יכול להיות שהיא לא הייתה טובה מספיק, או שהוא, או שזה עדיין חייל, האומדנה זה שהיא משהו... זה לא גזירת הכתוב, זה סבור. לא, שאומדנה, יש רמות שונות של אומדנה. נכון, נראה שהמלאך הליצחק הזה, זה כבר מופיע בראשונים, במערב אל שקר, או אל אסקר, כמו שאומרים רבותינו הספרדים. זה, יש הבדל בין אם ה... אדם יודע בעצמו, לבין אם הוא מסמך על מישהו אחר, זה סברה פשוטה. רמת הוודאות היא אחרת. לא? כשאשתך אומרת לך שהייתה תאונה בכביש, אתה מאמין לה, אין לך סיבה לא להאמין, אבל זה הבדל בין היא אומרת לך לבין אם אתה ראית בעיניים שלך. זה לא הבדל בחולק של האומדנה.
ודאי שזה יכול, אני עכשיו, כי אני עכשיו הדיין, אני עכשיו צריך לדון על סמך האומדנה הזאת, ואני עומד מול עצמי, מול המראה, מול ריבונו של עולם, שואל את עצמי, האם זה ברור לך ב-100%? ברור לי שאשתי לא תשקר, ברור לי. ברור לי שבאמת האישה הזאת חשודה? לא יודע, אני לא מכיר אותה, פעם ראשונה אני רואה אותה. ברור לי שהאישה הזאת חשודה? לא יודע. אבל אם אני מכיר אותה מהשטיבל, ואני יודע שהיא משקרת על ימין ואז לא יודע מה היא עשתה, אז אני יודע, זה ברור שזה עומדן עובד אחר זה כן. טוב, אני נכנס עכשיו פה לפרטים, מה יקרה, האם עמודן המועילה נגד טענה שאדם טוען על עצמו, זה בסימן ריש צדי זין, שזה בעזרת השם נלמד, לא בחורף הבא, אבל בלי נדר, כמה חורפים אחר כך. וחושן ג' תחילת שומרים ריש צדי זין, שם בשולחן ערוך שיש שם שח באורך 3-4 עמודים, אחד השחים הארוכים יותר, לא מתמודד עם סימן קפה, כן? אבל אחד השחים הארוכים, שם עוסקים בסוגיה הזאת. טוב רבותיי, אז עד כאן ראינו שאנחנו הרב רצה להגיד משהו? לא, חס ושלום, חלילה וחס, חלילה וחס. כן, יכול להיות שאני אסגור אותם. כן, אתה יכול לפתוח, כן? שלא רגילים ל... כן, כן, חבוד. כן? אולי ניתן להביא איזה סניף קטן לא הראתי סוף דעתך, וזה נראה לי בגדר קילאי. אולי זה לא עמיד פה, כן. זה לא עמיד של השירות, זה לא עמיד לעשות דברים כאלה, להוריש לבנר כאלה דברים. טוב, זה כבר כיוון, לא נראה לי שאנחנו צריכים להתכוון לזה, אבל נסגר סוגריים, ברשותך. טוב, אז עד כאן ראינו את הסוגיה דינא דגמורא, שיש אומדנה, ויש הגבלה לאומדנה הזאת, שהיא להחזיק ולא להוציא. פשטות, כדי שזה באמת יהיה אפשרות להוציא, צריך שזה יהיה דבר ברור. וכל עוד זה לא כזה ברור, אז אנחנו נגיד שזה רק בגדר סופק. מה? השרה שאמרת בהתחלה היא מובאת בסמה, בסוגיין, תסתכל שם. כן. שים את זה. אז עד כאן ראינו שאומרים להויצי ולא אומרים לא אומרים להחזיק ולא אומרים להויצי ושאלנו וזה בעצם כבר שאלו הראשונים כן משבועה אמרנו שני תירוצים או שזה גם נחשב להחזיק כי בעצם נשבה ונפטר זכוי בתשלומין או זה באמת להויצי אבל זה לא יציאים בירור נוסף של חיוב שבועה ולכן זה אפשרי ומדף פי העמוד ב' ראינו נתיבס ונחל יצחוק, נתיבס אומר שזה אומדנה מאוד חזקה, שזה קצת טעון ברור למה זה כזאת אומדנה חזקה, אבל נחל יצחוק אומר פה משהו מאוד יסודי, נכנס פה בפשט הסוגיה מאוד, וגם אמרנו ברמב"ם לכאורה זה די מפורש, שאפשר להויצי כאשר עדיין יודע בעצמו ולא כאשר הוא נסמך על אחר. עד כאן דינא דגמורא. הדינא דגמורא הזה היה טוב לזמן הגמרא בגאונים עבר פה הדינא דגמורא הזה שינוי הובא כבר בריף והראש גם מצטט אותו ואחריו כמובן גם רבינו הרמב"ם כתוב חזינא לגאון אומר הריף בדף מ"ג עמוד ב' מדפי הריף וחזינה לגאון, דקאמר דאידנה, לא אפשר לדיין למימר קימלי בגבי, דלה בריר לן קימלן בגבי, איך יהווה.
קושי גדול יודעים על זה. כן. הריף ממגיב אל עמוד ב', פה בסוגיה, בכתובות. אז לכן אומר הגאון, להקים לן בגבי איך יהווה, אין כך, לית ללאורו אשתרה, או להפוך ישבו אלה בעדות ברורה, ואף על פי כן, בעדות אדם נאמן, מחמיצים את הדין ודורשים וחוקרים עד שיתברר הדבר ויוצא הדין לאמיתו. וזה אומר גם רבנו הרמב״ם, וגם מובא להלכה בשולחן ערוך, אצלנו בסימן תתוו, הרמב״ם עושה את זה טיפה יותר ציורי, שאומנם הדיינים לא אגונים, אומר, יש היום הרבה דיינים לא אגונים, אומר, גם אם אגונים, אז הם לא חכמים ובעלי בינה, כן, פה כתוב בשולחן ערוך, שרבו בתי דינים שאינם אגונים ובעלי בינה, והסכימו שלא יהפכו שבועה, אלא ברעה ברורה וכדומה וכל העניינים האלה של האומדנות שהבאנו כאן בסוגיה. אז הגאונים באו ושמו ברקס ואמרו שמכאן ואילך אנחנו לא דנים את האומדנות הללו. ולכאורה הרמב״ם שם את זה בצורה מאוד חדה ואומר הרמב״ם, מה? לא צריך לבקש סליחה שאתה שואל, אתה יכול לשאול פשוט. כן, אז השאלה, כל דבר בחיים זה מה הגבול ומה אתה צריך להיות הרמב״ם, בוא נגיד ככה, קודם כל ברמב״ם יש פה שני דברים, יש פה רמב״ם, לא הכל צוטט בשולחן ערוך, השולחן ערוך קצת קיצר, אולי הוא לא רצה להעליב, אבל כן, הרמב״ם כותב ושרבו בתי דינים שאינם הגונים, אפילו היו הגונים במעשה, אינם חכמים כראוי בעלי בינה. אז הרמב״ם כותב, אחד, צריך איזושהי הבנה טובה להבחין למציאות, הרי יש פה עניין של, כן, יש פה עניין של להסתכל ולהבין מה עומד מאחורי הדברים, אם יש פה אינטרסים או אין פה אינטרסים, זה באמת נקי, אם הוא יודע, אם הוא לא יודע. אם זה דברים ברורים, עדות, שטר וזה, אז אתה זורם. אבל אם אתה צריך אומדנה, אומדנה, צריך בשביל זה להיות איזושהי מומחיות, איזו ערמומיות, איזו הבנה עמוקה בנפש האדם. הרמב"ם כותב יותר מזה, כדי שלא יאמר כל הדיוט, ליבי מאמין לדברי זה ודעתי סומכת על זה. עוד איזשהו נימה. מה? זה נראה קצת, אני מבין שהוא כאילו יותר עצלנות כזאת. כן, אני סומך, ולמרות שהוא לא באמת סומך, אבל יכול להיות שזה אותו כאילו. בכל מקרה, אז אומר הרמב"ם, אז למה זה, מה אני עושה? היום, אחרי הגאונים, מה אני עושה? אני בא לבית הדין, יש לפניי עומדן דעת שזה השטר פרוע. ככה אשתי אמרה לי, התקשרה אליי, אמרה לי, דע לך, השטר הזה, מה אני אעשה? אני יכול עכשיו לגבות עם השטר הזה? ברור לי שזה פרוע. יש לי עומדן חזק. אז אומר הרמב"ם, שלוש אפשרויות. אפשרות אחת, נושא ונותן עם בעלי דינים עד שיודעו לדברי העד. ממשיך, תוכן עוד קצת, מושך עוד קצת זמן, עוד פעם שואל, אתה בטוח, כמה שאפשר. דרך כלל מי ששיקר פעם אחת כבר לא, פעם כבר לא יחזור בו. או יעשו פשרה, או יסתלק מן הדין. יש פה גרח חשוב, לא. מה? או, אז הגרא פה מאיר, הגרא פה מדייק בלשון, יעשו פשרה. הרי לפני כן כתוב, אם נתתה דעת הדיין שאמת, הוא אומר, ממתין בדין ואינו דוחה עדותו. זאת אומרת, מדובר על דיין בלשון יחיד. ואז כתוב, או יעשו פשרה. זאת אומרת, שלא מדובר פה על כפיית פשרה, אלא על הסכמה, הוא משדל אותם לעשות פשרה. זה הגאון מאיר, שלא קיים עליהם ככה, עוד מעט נעסוק בזה. או הסתלק מן הדין. גם פה הגאון מאיר, שלא קיים עליהם ככה, קיים עליהם כראש, שלא מסתלקין מן הדין, ועוד מעט נעסוק בזה. ונתבע. כן, פה מדובר גם על נתבע. מדובר על... אותו מקרים שמופיע בסוגיה, שאחד הייתה חייבת שבועה, והיא הנתבעת, והיא חשודה על השבועה. אז אומר, רמב"ם, טוב, תסתלק. מאיר הגאון, שלא קיים עליהם ככה. לא קיים על זה שיעשו פשרה, ולא קיים על זה שיסתלק מדין, אבל זה בסוגריים. איך אמר הרב שליטה? בסוגריים. אפשר לשים.
עגולות. ככה מדייק הגול, זה בדיוק יפה. כי יעשו ולא יעשה. אם הרעים זה תלוי בדיין, נדפוק להם על הראש, יעשה, פשרה. אז לכן אמרתי, כתוב, אם הרב קורא שורה קודם, אם העיד אדם, אף על פי כן, אחרי הגאונים, אם העיד אדם נאמן בדבר מכל הדברים, אם הייתה דעת הדיין שמתו, הוא אומר, ממתין, לשון יחיד, בדין, ואינו דוחה, לשון יחיד, עדותו, ונושא ונותן, לשון יחיד, עם בעלי דינים, עד שיודו, לשון רבים, לדברי העד, או יעשו, פשרה, או יסתלק, מי? לשון יחיד עוד פעם, כי זה, הדיין, זה מוכרח פה, להדיה, שהגרא צודק, שמדובר פה יעשו, זה, זה בעלי דין, זה הערה חשובה מאוד של הגוי. צריך לשים לב שאנחנו עוד מעט נעסוק ונראה שהראש שלו סובר ככה ולכאורה ככה פוסקים שחומר. טוב, אז לכאורה מה יוצא לנו כאן? שהגאונים סגרו את הדלת על אומדנות, זרקו את המפתח עד שיבוא גואל צדק, וככה הולך בעקבותיהם הרמב״ם ואומר, אתה יכול לעשות את שלושת האופציות שאמרנו, אבל אומדנה מאן דכר שמיה. אבל יש בעצם שלושה שערים פתוחים שראשונים אחרים פתחו, וככה נראה בדברי השולחן ערוך והפוסקים, לדיני אומדנה. וזה דבר חשוב, חשוב מאוד, כי הרבה מהמקרים, לא הרבה מהמקרים, אבל יש מקרים שבאמת אנחנו נשארים כדיינים תקועים, ובלי הכלי הזה של אומדנה אנחנו תקועים, אבל בואו נראה מתי אפשר ומתי אי אפשר. אז פתח ראשון פותח לנו רבנו הראש. הראש, אותו ראש שהבאנו בתחילת השיעור, הוא נפסק להלכה אצלנו בסימן תתוו. בסימן תתוו, השולחן ערוך בסעיפים ג' ד' דן בדין מרומה, ובסעיף ה' הוא דן בדין אומדנה. מה אומר הראש ביחס, מה אומר השולחן ערוך בעקבות הראש ביחס לדין מרומה? שאם הדין, מה זה דין מרומה? דין מרומה זה שיש לי עדים, יש לי ראיות, אבל נראה לי שזה מרומה, זה לא נראה לי אמיתי. איך לא, מה, למה לא נראה לך? יש לך הוכחות? לא. השכל שלי, יש לי אומדנה, שזה לא נכון. אז מה עושים בדין מרומה? אז באמת הרמב״ם פסק שיסתלק, אבל הראש יחקור ואז יסתלק. כן. מה? אבל אין לו ראייה. זה אומדנה. לא יודע. בשאלה מה עושים, אני לא יודע. מה שיש מחלוקת ראשונים יסודית זה שדעת הרמב״ם זה שיסתלק אחרי שהוא חוקר, ודעת הראש מובא להלכה בשולחן ערוך בסעיף ד', שאם זה נכון, אם התובע הוא רמאי, אבל אם הנתבע רמאי, אז מה יעזור להסתלק? נמצאת שאתה מעוות את הדין, אתה מקלקל את העולם, אז הוא אומר, לא יכול להסתלק. אלא מה יעשה? אם נראה לו באומדנה דמוכח שהוא חייב יחייבנו, פורש, השולחן ערוך פוסק. רק שהשולחן ערוך הוא מסיים עוד החמישה מילים, אם הוא דיין מומחה ויוחיד בדוירו. אז אומר פה השולחן ערוך, יש אפשרות קודם כל לעשות אומדנה. יש. למרות שבהמשך בסעיף ה' הוא מביא את הרמב״ם ואת הגאונים, שלכאורה אין דבר כזה, אין, זהו, נגמר, אומדנה לא שייך, אבל פה בסעיף ד' נראה מדבריו, שאם זה באמת דיין מומחה ויחיד בדורו, אז באמת אפשר יהיה לעשות אומדנה. מאיפה נלקח הגדר הזה של דיין יחיד ומומחה בדורו? זה לכאורה נלקח משודה. בשודה דדיינה, בדף, לא יודע, תפתחו עכשיו, לא משנה, דף צדי דלת עמוד ב', כמה דפים אחרי איפה שהיינו, מפורש בגמרא ששודה היה ויכוח בין רב נחמן ורב שישס, ורב נחמן אמר, אני יכול לעשות שודה דאנה דיינה,
אבל אתה לא יכול, כי אתה לא דיינה. בינן גדול. כרב ששת. גברא רבה. כרב ששת. רגע. אומר התוספות, ודווקא דיין מומחה כרב נחמן בדורו. רב ששת גברא רבה. ואמר לרב נחמן, אינך דיין. לעשות שודא דדיינה. רגע. אז אם כן, היסוד הזה נלקח מכאן, שיש אפשרות לדון, שודא זה אדם דן, על פי אפילו עומדן רחוק, לא שזה ברור לו, אלא על פי עומדן אפילו רחוק, אבל מי יכול לעשות את זה? דווקא דיין מומחה. לכן אומר הראש, גם אחרי, ככה עולה, שגם אחרי שהגאונים באו ואמרו לנו, שאנחנו היום לא יכולים לעשות עומדנה, אבל לא גרע מיחיד ומומחה בדורו, שכמו שיכול לעשות שודא, את זה הם לא סגרו, ואת זה גם יכול היום דיין לדון. ואם יכול בשודא, אז כל שכן, באומדנה, שנראה לו בעיניים שככה נכון לדון. יש לכאורה סתירה בשולחן ערוך, נכון. זה גם בגדר של עומדנה? בפשטות, כן. לכאורה יש סתירה בשולחן ערוך. סיב ד' הוא פסק הראש שיחיד מומחה בדעיר הוא יכול לדון בעומדנה. וסיב ה' הוא הביא שאי אפשר. אז אפשר להגיד שזה סתירה. אפשר להגיד שיחיד מומחה בדעיר הוא זה שונה. זה היה פשטות. שהשולחן ערוך הבין, שאולי, אני לא יודע אם השולחן ערוך הבין שזה בדעת הרמב״ם, או שהוא הבין שהרמב״ם יחלוק על הראש שהוא פסק הראש, אני לא יודע. יכול להיות שהוא יודע שיגיד שגם הרמב״ם יודע, אבל בכל מקרה, ודאי זה מה שהוא פסק, אם נראה לו באומדנה דמוכח שהוא חייב, יחייבנו, אם הוא דיין מומחה ויחיד בדורו. דבר מעניין, אז זה הפתח הראשון, יחיד מומחה בדורו. דבר מעניין, יש פסק דין רבני, מה? לא, ודאי שזה דרשה וחקירה, אני אולי דילגתי על המשפט הזה. אלא ידרוש ויחקור יפה לבטל רמאותו, ואם לא הולך... למה? תסביר, לא הבנתי. יש כאילו הלכות מסוימות למשל דרישה וחקירה, למה? גם בזה? בדין, באומדנה. כן. כתוב ברמב״ם, קראנו את זה קודם, שבדין אומדנה, בדין אומדנה, אף ובכן אם עיד אדם נאמן בדובו מכל הדברים, נתתה דעת הדיין שאמת הוא אומר, ממתין בדין, ואינו דוחה עדותו, ונושא ונותן, אם בעלי דין, עד שודו דבר הילד, ודורש וחוקר, כולה, זה בוודאי שנעשה את זה שם חקירה, כל דבר שאתה נתקע, שאתה מתחיל להפעיל בגרים, להתחיל לחפור, אולי תמצא פה איזה יהלום. ברור. כן, כן, לא, בשוט הראש. על הנושא הזה או על שוט? כן, כן. אני אומר, מאיפה הראש הביא את זה? משוט הזה דיין. אין לך נמי, היה יכול להגיד את זה. יכול להיות שגם הרמב״ם אמר את זה. אני לא יודע, אבל השולחן ערוך הביא. לא קרה, בסדר. לא, רב ששת! רב ששת לא יודעת מה הוא היה, הם משחק כדורגל? אז אומר התוספות, ודווקא דיין מומחה, תוספות ודווקא דיין עמוד ב', כן? שתי שורות לפני הסוף, ודווקא דיין מומחה כרב נחמן בדורו אירו. דרב ששת גברא רבה אבא. אבל אבל לא, אחד דיין עשו, ממש של לשון הראש, דיין מומחה בדורו אירו. דיין הוא גדול הדור. אבל למה חייבים? זאת אומרת, בחנת הגאונים, מי? נכון. לא, כי שודא דדיינה זה לא אומדנה. שודא דדיינה, כמו שאמר, השודא דדיינה זה לא אומדנה דמוכח. אתה תקוע, אז אתה אומר, טוב, מה?
שני טוביה, אחד אמר, נכנסי לטוביה, מי יודע? זה לא, הוא מנה לדמוכח. הוא מנה לדמוכח, יכול כל דיין מדינה דגמורי. שוטה תדע, הנה, רק יוחד מומחה ודויר. אחרי הגאוינים, אפשר היה לומר, ואולי זה מה שומע הרמם, כי הרמם לא חילק, שהגאוינים סגרו את כל הדלת, לגמרי. אומר הראש, לא ישירו חריץ. יוחד מומחה ודויר שהיה מותר בשודה. אז היום אנחנו נתיר באומנה לדמוכח, וגם בשודה דרך אגב, בסימן רשמם, הרמם מביא שודה ואומר שזה ביוחד מומחה ודויר. כן? אפשר לומר ככה, אפילו ראיתי מישהו שהביא את הגאון הרב יצחק וייס, המנחס יצחק, שככה הוא אומר, אבל לא הספקתי להן בדבריו. יכול להיות, אפשר להגיד ככה, אבל ככה לא נטיית הפוסקים. זה כתב פתחי תשובה פה ועוד, לא נראה ככה. זה רק בנקבע, נכון? בנקבע הוא אמר, ומוצאים ממנו כדי שלא יתבדק. אז... אם בטובע אתה תסתלק, אם זה מרומה, אבל אתה יכול לדון, למדנו מכאן שאפשר לדון באומדנה דמוכח. לא פוסק שהתניה יש פדר מרתק בחלק ד' עמוד 349, פדר פסקי דין רבנים. כן, הרב אליהו שם כותב שכל בית דין אזורי, בית דין היום שהוא ממונה על הציבור, מה שנקרא בית דין של המדינה, יש לו דין של יוחיד, מומחה ודויר. זה דבר חשוב. ראינו כמה דיוני עולם שלא יפלו בית הדין. דיין מומחה ויחיד ודויר. בוס? לא, לא, לא. לא בגלל שהם נבחרו, אז לכן זה אומר שהם גדולים. אלא... אנשים שהם ממונים על, ומקובלים ברוך השם על כל הציבור, ברוך השם בית דין הרבנים זה פלא, שלא יאומן, שמקובל על כל הציבור, שוליים, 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 כולם, וכולם יושבים בו בשמחה ובנחת, וזה דבר שמקובל על כלל ישראל כולו. אז הם שם תמיד חמים ברמה, שמקובלים על כל הציבור. זה אומר, זה הכוונה מומחה ויוחיד בדויר. רב נחמן, אנחנו יודעים, הכוח שלו לא רק היה זה שהוא היה תלמיד חוכם עצום והיה בקיא בדיני ממונות, אלא גם הוא היה חתנה דבנזיה דברש גלותה, ולכן הוא קיבל כוח גם מהציבור. זאת אומרת, זה שילוב של שני הדברים. מה? הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה, חלק ד' עמוד משהו 349, עיין שם ודוק. עכשיו יש עוד פתח נוסף לדון בדיני אומדנה, וזה מובא פה בשח, השח מפנה למרא משקר, גם פה בפתחי תשובה וכולי. המרא משקר עושה עבודת דוקטורט על דיני אומדנה, בסימן מם, תשובה ארוכה, מי שיש לו חורף בליל שבת, זה זמן טוב ללמוד מרא משקר, סימן מם, קוסטי, אבל צריך להכין עוד אחד, עד שהם מסיימים. אומר המרא משקר, יש חמש סוגי אומדנה. הוא ממפה את האומדנות בשס. חמש סוגי אומדנה. אומדנה, נגיד את זה בקצרה. אומדנה אחת, זה שהדיין, אובנת הדליבה שלו, משהו נראה לו פה חשוד, לא מאה. יש לו סופק, ואובנת הדליבה. אומדנה, מספר שתיים, אנחנו הולכים מהקל הקשה. בטח, בכיף. האומדנה הראשונה זה שמאובנת הדליבה, קרי מליבי אוימר לי. שמעת את הדבר הזה? ליבי אוימר לי? אז ליבי אוימר לי, אבל לא בוודאי, אלא בסופק. בין ליבי אוימר לי, בוודאי. ג' לא רק ליבי אוימר לי, אלא יש ראייה נסיבתית כללית. יש איזה כל מיני סוגיות בשעס, למשל אני מביא דוגמה על אחד שאנחנו יודעים שהיה מהדר הזיופה. אנחנו יודעים שהוא מחפש עדים לזייף שטר. אנחנו שמענו עליו. בסוף יוצא שטר ממנו. אז יש פה אומדנה שהשטר הזה הוא לא איי איי איי. ומצד שני, על השטר הזה ספציפית, לא יודע כלום. אני לא יודע מה היה בסוף. יכול להיות שכולם אמרו לו לא, כי כולם צדיקים, ובסוף זה באמת שטר אמיתי. אני לא יודע. יש לי ראיה נסיבתית כללית, אבל פה זה כבר לא ליבי או אמר לי, יש לי ראיה. אבל כללי, לא
פונק על הדיון, על התיק שאני עכשיו דן בו. רביעי, אומדן הרביעית, שזה לא רק ראיה נסיבתית כללית, אלא על התיק הזה. באה אשתי ואומרת לי, התיק השטר הזה הוא ראיה חמישי, אומדן החמישית והחמורה ביותר, זה שלא אשתי אומרת לי, אלא אני יודע. מה? מה? מה זה? אני יודע, לא שאני יודע את ה... אני יודע את האומדנה בעצמי, כמו המקרה בפי עמוד ב', שאני יודע שהאיש הזה הוא עמיד, ואני יודע שהשכן, שהוא לא עמיד, והשכן שלו כן עמיד, ושסימנים, אני יודע בעצמי את כל האומדנה, ואני לא נסמך על אנשים אחרים. ככה אומר הרב משקר. זאת אומרת, האומדנה החשובה ביותר זה שזה גם ודאי, גם לא נובע מאיזה ליבי או אימר לי, אלא מאיזשהו משהו במציאות שאני יודע. ושלוש, אני יודע בעצמי, ולא אני נשען על כל מיני אשתי ושכנים וכדומה. בסדר? זה לא קשור לעובדות. אומר, ווס? זה רק עובדה, זה לא קשור לעובדות. זה לא... זה לא עדים וזה לא שטר. לא, זה אפילו לא ראיה נסיבתית. זה אני יודע שהוא עמיד במוצד. זה אולי נסיבתית. לא, מה שאני מתכוון... יש כאילו שלושה פרמטרים, פרמטר אחד זה אם זה ודאי או מסופק, זה ברור, צריך שזה אומדנה, צריך שזה יהיה לי, ברור, לא, אני אגיד, אולי, אז זה לא אומדנה כבר, זה אולי, כן, ודאי. דבר שני, שאני יודע משהו על התיק הזה, לא שאני יודע משהו על הבן אדם, על התיק הזה, על השטר הזה, כן, לא שאני יודע שהאדם הזה הוא רמאי, אני יודע על השטר. דבר שלישי, שאני יודע את זה בעצמי, ולא שאני ניזון מכל מיני אנשים, שבעצם כששואלים אותי, אני אומר, אני לא יודע, אני לא מכיר אותו, אבל שמעתי, אמרו לי שככה וכך. מה משקר אומר? בעצם, זה, מחזיר אותנו לנחל יצחק, שאתם זוכרים, כן? אומר המהר"ם משקר, רגע, אומר המהר"ם משקר... רגע, כבוד הרב. רגע, לא. שם... זה על הכסף הזה, זאת אומרת, במילים אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה, הרב משקר מסתכל שזה על הכסף הזה, למה? הוא מתכוון להפוקי ממקרה שאני יודע למשל שהאדם הזה הוא באופן כללי רמאי. אני לא יודע מה הוא עשה עם השטר הזה. זה באופן כללי שהאדם הזה הוא רמאי. פה, האומדנה שלי מתייחסת לשטר הזה. כשאני יודע שהאדם הזה הוא רמאי, אין לי שום אומדנה על השטר הזה. כשאני יודע שהאדם הזה הוא לא עמיד ושיש סימנים, אז זה... האומדנה מתלבשת על המקרה הזה הספציפי. רגע, ואז אומר המהר"ם משקר, יסוד חשוב רבותיי. הוא עושה כל מיני חילוקים בכל החמישה, אבל כרגע לענייננו, מה שחשוב לנו זה החמישי. אומר המהר"ם משקר, גם הגאונים לא סגרו את הדלת על האומדנה החמישי. ולפי הנחל יצחק, ולפני זה, אומר, זה מפורש בריב שקראתם לפני רגע. כך אומר המהר"ם משקר. למה? כי מה אמר הריב? בואו נקרא אותו שוב. אומר הריב, אומר הגוי, חזינה לגונדקו, אומר, דהיינה לא אפשר ללנדאי למימר. מה לא אפשר למימר? קימלי בגובי. מה זה קימלי בגובי? שאני יודע שהאישה, אשתי, היא לא משקרת. עוד הוא אומר, זה לא בר אלא כי נביא גובי. ואם כך לילה אלה הורי אשתה, אולי פה חשבו אלה בעדות סבורה, אף על פי כן, בעדות אדם נאמן, מחמיצים את הדין וכו'. אז מה הוא מדבר? שעדיין לא יודע בעצמו. לא מחמיצים את הדין, אלא בעדות ברורה. מה? לא באומדנה. אפשר... אפשר, זה כמו שהגמור אומר, נראה שמע שמע שעד די ככה, וזהו שעד די ככה. אפשר, אתה שומע, קושייה לא מבוטלת. אבל הלשון הגוין בהתחלה, לא אפשר לדעת למימר, קים לי בגובי, זה מה שהוא לא יכול למימר. שאני יודע, מה זה קים לי בגובי? קים לי בגובי שכתוב בסוגיה, זה לא ביחס לנידון, אלא ביחס לעד שבא ומעיד. כמו שהגמור אומרת, קים לי בגבי, בבת רב חיסדה, קים לי בגבי, בכלל לא קים לי בגבי. לא מדובר על הנידול, מדובר על העד, על האומדנה. אומר, אם אלה
המערם יש עקר, שהן החינמי, גם הגאוינים לא פסלו אומדנה ברורה, שלושה פרמטרים, ודאית, על היחס לתיק הזה, ושבעיקר לא מסתמכת על סיפורים מהאנשים הכי נאמנים, אלא שאני יודע בעצמי, ולפי הלכה ליצחק זה יוצא נפלא, כי זה לא המצאה חדשה מהירח, אלא הגמורה עצמה כבר אמרה חילוק בין אם אתה יודע בעצמך או לא, כמו שמדויק בסוגיה בין דף פי ה' לדף פי עמוד א' לדף פי עמוד ב', שכאשר אתה יודע בעצמך, זה אומדנה חזקה, כבר בשס כתוב שזה אומדנה חזקה יותר, שאפשר אפילו להוציא עליה מומן. אז שהגאוינים באו וסגרו את הדלת, הם סגרו את הדלת על האומדנה החלשה יותר, שכבר בסוגיה מבואר, ולא על הסוגיה, ולא על האומדנה החזקה יותר. ועל האומדנה החזקה והברורה, שבה עדיין יודע בעצמו ברור ועל הנקודתית, אז אפשר, יכול לדון, וזה לא צריך, לא צריך יוחיד מומחה ויוחיד בתוירו. אם תראו, בפתחי תשובה פה, הוא מביא עוד, ככה מביא. עבוד עשה גרשוני, ושבוס ינקב, שבאומדנה כזאת, שזה אומדנה דמוכח לגמרי, על פי הפרמטרים הנעל, אז לא צריך יוחיד מומחה בתוירו. אומנם, ארוך השולחן כותב, שאומר שהמערה, גם אחרי כל זה, המערה מלשך, דרך חדש, אומדנות הרבה, וליבו של עדיין שלם הדבר, והוא מומחה. הוא מוחזק, אינו עושה פנים בדין. זאת אומרת, הוא הוריד דרגי, הוא אומר, לא צריך מומחה ויוחיד בדוירו, דיינו, גדול הדור, כן? אנשים מיוחדים. אפשר כל דיין, אבל לא כל צוציק שסיים, עכשיו רבע דיינות ויושב בדין, כבר יגיד, טוב, זה אומדנה דמוכר, זה ככה וככה וככה, אז עכשיו אני דן על פי אומדנות, ברור שזה אומדנה. אתה קצת כמה שנות ניסיון, אף פעם לא יזיקו, ולכן צריך להיזהר בזה. יש תשובה נפלאה בספר שחר אורו, נראה לי, שחר אורך. שחר אורך. אתה יודע, למי זה? אחד מהדיינים הנכבדים בדורנו, הרב אריאל אדרי. מכירים אותו? בכל מקרה, כן, אז הוא דן שם במקרה מעניין, המקרה היה שהדיון בין איש ואישה, האם היא מורדת או לא. כן, היא טוענת, מה פתאום, אנחנו מקיימים, הכל כרגיל, והוא אומר לא. אז הוא אומר, זה מקרה נדיר בית הדין. הרבה פעמים יש ויכוחים, אנשים חלק משקריך, אבל ויכוח כזה על, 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 על לפני שנייה מה היה, לפני שהם באו לבית הדין, מה היה, זה החליטו לשלוח לפוליגרף. זה בית הדין עושה את זה, שכן לפוליגרף. מה התוקף של פוליגרף? אם הצדדים מקבלים על עצמת הפוליגרף, אז יש איזה תוקף. אם לא, לא. אז הם קיבלו על הצנת הפוליגרף, האישה הלכה מיד, יצא שהיא מדברת אמת. יופי, הגבר גם הלך ולא מוכן לתת את התשובות. לא ברור למה, יכול להיות כי הוא לא אוהב לשלוח דברים בדואר, יכול להיות שזה כבד לו מדי, לא ברור למה הוא את התשובות של הפוליגרף לא רוצה לתת לבית הדין. מה? כן? אתה יכול לנחש למה? הוא הלך למכון פוליגרף, עשה מבחן, כי לא נותנים את זה לבית הדין, נותנים תוצאות, אתה עושה את המבחן. והוא משום מה, לא ברור, אפשר לדעת למה, יכול להיות כל מיני סיבות, החליט שהוא את התשובות לא שולח לבית הדין. האם בית הדין יכול לומר, יש פה אומדנה אפס מוכח שהוא שקרן? כן. אז הוא הכריע שכן, הוא שמח גם על הרב מרדכי אליהו, כיוון שהם בית דין ממונה מטעם המדינה, מטעם כלל ישראל, אז יש פה גם את ההתר הראשון של, יש גם את ההתר הראשון של יוחיד מומחה בדיירות, אבל גם אומר זה אומדנה דמוכח פר אקסלנס. או, זה היה נכון פעם, כן. מה יש לו מעיזה? מה לא מעיזה? בעניין הזה.
לא, זו שאלה טובה. אפילו אם הייתה אומרת גרה שטני, היא הייתה צריכה להיות נאמנת. נכון, נכון, זו שאלה טובה. שאלה טובה. שאלה טובה. מה? אתה אומר, זה לא עומד על הדמורה. לא עומד על התשובות. סתם, האדם הלך לזה, אם הוא... אם... הם בררו שהוא הלך, הם בררו שהוא קיבל תשובות. יודעים. סתם, הוא לא מוכן לתת את ה... במשך איזה חצי שנה, שנה הוא לא הסכים לתת. דרך אגב, אחרי שהם שלחו לו את פסק הדין ואמרו לו, אנחנו הולכים לפסוק שזה עומד על הדמורה, אנחנו הולכים לפסוק על פי זה, אז פתאום הדואר התחיל לעבוד, והוא שלח את התשובות, ושם היה כתוב שהוא יצא שקרן. אז עכשיו, זה העדר השני. העדר השלישי, זה... יש... העדר השלישי הוא פחות מצוי, אבל הוא גם חשוב להכיר. יש שוט רשב"א מרתק. אצלנו בגמרא מפורש שאי אפשר לקרוא השטרות. נכון? גם אם יש לך איזה עומדן מוכח, זה לא קוראים את השטר. אומר הרשב"א, אני יודע שהרמב"ן קרא את השטר. היה מקרה שרבינו מוישה בן נחמן הגיע לבית דינו שטר, היה עומדן דמוכח שזה לא שטר טוב, מזויף, הרמב"ן אמר, תביא לי בבקשה את השטר, תודה רבה, טק טק, שים בפח, אתם משוחררים לך את הביתה. פלא, נגד הגמורה. אומר הרשב"א, כנראה זו הייתה הוראת שעה. מה? לא, איך הרמב"ן ידע? קודם כל הרמב"ן הוא יוחי דמוכה ודוירון, וגם זה, גם יוחי דמוכה ודוירון, וגם אולי יום נולד דמוכה. בכל מקרה, מה? הוא לא מתאר את כל הסיפור, הוא רק אומר, אני יודע שהרמב"ן קרא שטר שהיה נראה לו שהוא מזויע. מה? לא שטר של עצמו, כדיין. כן. אבל הרמב"ן, אז אני לא יודע מה בדיוק היה הסיפור, על מה הוא נסמך, על מה הוא לא נסמך. אתה שואל שאלה טובה, אני לא יודע. השאלה שהרשב"א לא בא לספר סיפורים, הוא אמר שזה מעניין הסיפור הזה, אבל היה שם איזו שאלה של איזה בית דין שקראו את השטר, ואז הוא אומר, בתור הוראת שעה אני יכול לקבל את זה, ואני יודע שגם הרמב"ן עשה ככה הוא, לא יודע בדיוק מה זה מקרה מדובר. בכל מקרה, היתר שם של הרשב"א, בפשטות זה היה הוראת שעה. גם מי שיקרא את המהר"ם אלשקר בחורף בשבת, הוא יראה שהוא מביא את הרשב"א הזה כאומדנא דמוכח, אבל מי שיראה את הרשב"א בפנים יראה שהוא כתב את זה שזה בתור הוראת שעה, לא משנה. אז בתור הוראת שעה, ונראה לכאורה ליבי אומר לי, שכשהוא אומר הוראת שעה, הכוונה שאם יש הרבה שטרות שמסתובבים מזויפים ומתחילים לחוש שאפשר לשחק עם בית הדין ובית הדין לא יקרא שטר, אז תקרא את זה בפומבי, שכולם ידעו שלא לשחק עם בית הדין, זה בתור הוראת שעה, לכאורה זה בגדר בכלל מה שאנחנו מכירים, שבית הדין מקים ועונשין שלא מן הדין, כדי להקים את דין תורה, ולהקים את דין תורה זה לא רק בין אודם למקום, שאותו שרחב הסוס בשבת, אלא זה גם כדי בין אדם לחברו להקים את בית הדין, שלא ימות היסוד הזה של הדין, אם בית הדין יצא כזה אחד שאפשר כל הזמן לעבוד עליו, ולכן הוא קרא את השטר, זה היתר שלישי שהוא הרבה פחות נפוץ, אבל נמצא שיש לנו פה שלושה שערי היתר לדון ומדינה. אחד, יחיד ומומחה בדוירו, שזה נראה איזה אחד ש... אומר הרב אליהו, יותר רחב. עזרת השם, כל מי שיושב פה שיזכה לשבת ולדון דין אמת. והיתר שני זה ומדינה שהיא מאוד ברורה, על פי הפרמטרים ש... אמר מהר"ם אלשקר, ודבר שלישי זה הוראת שעה. אז אם כן, דנו בשניים, אפשר לומר, מתוך שלושת ההיתרים שאמר הראש, אתם זוכרים, אמר הראש, אין כוח ורשות להוציא את הדין חלוק מתחת ידו, צריך לגמור ולהשלים את הדין כדי להטיל שלום בעולם, המטרה של בית הדין זה להטיל שלום בעולם, ולכן אם אתה לא יכול במסגרת הרגילה של ראיות, ושל עדויות להכריע ולפסוק ולהטיל שלום בעולם, אז תשתמש בשלושה כלים, אומר פה הראש. אז דיברנו על עומד הדעת, טיפה דיברנו על שודה, שאמרנו שזה ודאי יוחיד ומומחה ודוירו בלבד, ודבר שלישי אומר הראש, הדרך השלישית פעמים על דרך הפשרה. ועל דרך הפשרה זה מובא להלוכה בסימן י"ב סעיף ה'. שולחן אור דן בדיני פשורה,
אז הוא מביא בסימן ה, בסעיף ה, אני אקרא לכם את לשונו, והמקור פה מציינים כולם, זה שוט הראש, סימן, סימן קוף זין, אותו שוט הראש הזה, יש כוח לדיין לעשות דין כן פשור, במקום שאין הדבר יכול להתברר, ואינו רשאי להוציא הדין חלוק מתחת יודוי, בלי גמר. מה הכוונה? לעשות דין כן פשור, או זה דין כן פשור, דיין, שאני פוסק, אני פוסק, דין כן פשרה, ואני לא שואל אתכם, אתם רוצים פשרה, אתם רוצים מסכימים, לא, כיוון שהדבר לא יכול להתברר, פוסקים דין כן פשרה. עכשיו אני משתדל תמיד ללמוד, זה חושב שזה לימוד, דבר חשוב, ללמוד תמיד באותם ספרים, ואז אני יכול לראות שכבות גיאולוגיות, כן, ארכיאולוגיה, מה למדתי לפני 7 שנים, מה סברתי, אז אני כתבתי לעצמי שכיוון שזה שוט הראש, וכיוון שהשולחן אורך פסק את שוט הראש, גם, אותו שוט הראש גם בסימן תדבר, ושם היה כתוב יחיד מומחה, אז כשם ששם אנחנו פוסקים בדרך אומדנה רק על ידי יחיד מומחה, גם לעשות דין כאם שרה, כיוון שזה אותו שוט הראש, גם זה רק יחיד מומחה ודוירו. כן? מסכימים? חשבתם על זה? מסכימים עם הגיליון? אי אפשר לחלוק על הגיליון, זה מפורש, זה כתוב. מפורש על הגיליון, זה כתוב. כן. אז קודם כל אני אומר, מבחינת המתמטיקה, לפני הסברה, אם זה שוט הראש, זה הולך ביחד. השנה ברוך השם זכיתי לראות. ספר קוראים לו הלכה פסוקה, ספר חשוב, מי שמכיר. לא מכירים, אני רואה. ספר חשוב, הלכה פסוקה, מה? יש לנו, הנה פה, אפילו מודפס, אתה יכול לקחת. אפשר? זה לא ברור, זה לא מפורש. אבל הלכה פסוקה, ספר חשוב של מכון אירי פישר, ספר מאוד חשוב הלכה פסוקה, תכירו, כדאי. אי אפשר להשיג את הכרכים הרלוונטיים, רק ביוצר חוכמה. בכל מקרה לענייננו, שם מביאים שוט מרשם ושוט שבוס ינקה. בשניהם מוכח, אני למעיין שם, שמדובר בכל דיין ודיין. אפשר לעשות עבודה קצת מחקרית, לראות את התשובות של המרשם, ולראות שהוא עונה לרב הגאון, לרב הגאון, לרב הגאון, ובדיוק בתשובה הזאת הוא כותב לרב. אז אתה מבין שלא מדובר דווקא על גדול הדור. אז מדובר על תמיד חכם, אבל לא דווקא על גדול הדור. מכאן שסברו שאפשר, שאפשר לדין כן פשרה, זה אפשר לעשות, גם מי לא דיין מומחה בדיירו. שכון אור ככה בסבור הפוסקים. והסברה... לא, פשרה בלי הסכמת הצדדים זה גזל. לא, אבל... לא, אני מתכוון שזה לא... זה לא קימלי... אתה לא מסתמך על קימלי בגב שהוא שקרן, ולכן אני פוסק נגדו. אני לא מסתמך על המדינה שלו. אז אני עושה דין שסך הכל לא... יפה, נכון, אין הכי נעמי. זאת אומרת, המומחיות הנדרשת, הקושי הוא יותר קל, כי אתה אומר, בסדר, אפשר לבוא את זה, אני... כן? זה לא שאני עכשיו צריך לסמוך על מישהו ולהכריע. אני לא מכריע, אני עושה דרך פשוט. ולכן, הסברה היא בהחלט קיימת. זאת אומרת, זו הסברה שגם מתכוון הרב איתי לומר. אבל שמחתי לראות, כי זה דבר חשוב. יש לנו עכשיו לפנינו תיק בבית הדין, שמישהי פיתחה איזושהי תוכנה, ותוכנה, לא משנה כרגע לפרטים, תפתחה איזה תוכנה, את משחק, אמרו... קיצור, התוכנה הייתה אמורה להיות מוכנה לתאריך מסוים, והתאריך הזה היא עבדה חלקית. בסדר? קרסה ועלתה וקרסה ועלתה, תוכנת אפליקציה במחשב, בטלפון. עכשיו, זאת טוענת, המתכנתת, מי שפיתחה את התוכנה, טוענת, זה פיקס התוכנה. מה שהבעיה זה, אפילו את זה בכל מיני אינטרנט, מקומות שהאינטרנט גרוע, יש עומס וכו', לכן זה לא עובד. והיא טוענת, מה זה מדברת? הפעלתי את התוכנה במקומות הכי טובים, אף וכן זה נפל, זה מוכח שזה לא נכתב בצורה נכונה. אז זה... דבר שאי אפשר לבדוק למה, כי זה דבר שאפשר לשנות. זאת אומרת, יכול להיות
שזה מה שטוען, זה מה ש, כן, זה מה שטוענת הגברת, הקונה אומרת, גם אם עכשיו מומחה יעבור על זה ויראה שהכל פיקס, אני לא מאמינה לה, כיוון שזה שכב אצלה כבר חצי שנה, עד שהגיעו לבית הדין, עוד מעט חצי שנה, ויכול לעשות שם הרבה שינויים. האם אנחנו עכשיו נגיד, מה? לא, אז היא אומרת שהתוכנה, גם אם תבררו שהתוכנה היא כתובה בצורה נכתובה, כעת, זה לא מוכיח שהייתה כתובה בצורה טובה ביום ביום שהייתה אמורה לעבוד. לא, זה היה מיועד ליום מסוים. זה היה משחק כזה ליום מסוים. אז באמת, זה דבר משמח. אם יש כוח ביד דיין לעשות דין כעם פשרה, כאשר הדבר לא יכול להתברר, הוא לא צריך להיות יחיד ומומחה ודוי רוי, אז יש לנו כבר דרך אולי לפסוק בדבר הזה. רק אני רוצה, כן, עושים בדרך כלל על הכיוון. אתה שואל? מה אתה שואל? לא הבנתי את השאלה. איך מציגים לבעלי דינים? טוב, איך מציגים לבעלי דינים? זה נעשה אחר כך סדנה איך מציגים דברים לבעלי דינים. רגע, אבל איך דנים? אני לא צריך לעשות את זה. היא כבר צעקה את זה עליה באמצע בית הדין, זה בסדר. אז זה כבר פטור. אז רק נקנח בשאלה קטנה לסיום, למה באמת אם אי אפשר הדבר להתברר, לא נגיד אמרי צמחה ואולי עברי, אי אפשר לנגח את אותו מקרה שלנו, אי אפשר לברר, זה דבר עליו הרעיון, תשמעו חברים, אני לא יודע, אי אפשר לברר, זה דבר עליו הרעיון, מה? מה עשינו לו ביחרמי? אז מתי אנחנו אומרים צמחה ואולי עברי? מה זה רמה? אנחנו לא יודעים, אבל למתי אנחנו מוצאים חברה לברי? מתי אנחנו לא אומרים? אני אשמח לשמוע, כן, מה? אז זה באמת מוצא אחרון, זאת אומרת, אבל בכל זאת מצינו בשס, נגיד, המחליף פרה בחמור, ולא ידוע אם את שילדה, אם את שלא משך ידה או לא, אז אני אשמח לך לברי לברי, למה? תגיד, שמע, דבר שאי אפשר לברר, נכון? רגע, כבוד הרב, דבר שאי אפשר לברר, אז בואו נעשה איזושהי פשרה, תשלם חצי, בואו נעשה סבירות, איש שבדיוק יתאמו, זה שליש, אז תעשי, תעשה איזה פשרה. למה הגמורה אומר, המועיץ מחבר עליו הראייה? מה אתה אומר? כן. כן, אני הייתי אומר, אולי, לא יודע אם אנחנו אומרים את אותו דבר או שני דברים שונים, אם ננתח את זה עוד מעט, כי יש לנו עוד 20 שניות, אני הייתי אומר את זה באופן אחר, ואולי זה סתם הבדל של סמנטיקה, שכאשר זה או ככה או ככה, שתי אופציות, או שהיא נולדה לפני, או שהיא נולדה אחרי, לא צריך לעבור עליו הרעיה, אבל כשיש צד לכאן וצד לכאן, אז אנחנו באמת עושים פשוט. יש צד כזה ויש צד כזה, זה לא שאלה של 100 או 0. כן, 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 יש סבור. למשל, למשל אמר ש... כן. לא. היא עבדה ב-70% מהמקומות, ב-30% עברו שלב אחד ואז נפלו, ב-10% עברו שלושה שלבים ואז נראה, והחיים הם לא שחור לבן. אז אם כן רבותיי, היום עסקנו בסוגיה מרתקת של היכולת של דיין לדון שלא על פי סדרי הדין הרגילים, לא על פי ראיות ולא על פי עדויות ולא על פי שטרות, אלא מהצד. והראש המתן לנו שלושה נתיבים, אמרנו ברמב"ם בפרק כ"ד לדשות כמה טעינו שם, אבל הראש המתן לנו שלושה נתיבים עיקריים, אומדנה, עסקנו בזה בשס, ומה דינא דגמרא שאפשר להחזיק ואי אפשר להוציא, ואמרנו שאף על פי כן מצינו דברים מסוימים שאפשר, מקרים מסוימים שאפשר להוציא, ואמרנו, הלכנו בעיקר עם הנחל יצחוק, שכבר מדינא דגמרא אפשר להוציא כאשר הדיין יודע בעצמו ולא נסמך על אחרים. באו הגאונים וסגרו את הדלת, בפשטוס הרמב״ם סגרו לגמרי, אבל ראינו בראש ופסקת השולחן ערוך, א' יחיד מומחה, ניסינו להסביר את מקורו ואת הגדרתו, הסבר שני, אומדנה דמוכח לגמרי, ניסינו להסביר את
ההגדרה של המילה הזאת, אומדן דמוח לגמרי, ודבר שלישי, אירוס, הוראת שעה. ויש עוד כלי שחשוב שימצא בתיקו של הדיין, מעבר לומדנה, וזה הדין על דרך הפשרה, דין כעין פשרה, ועסקנו קצת בשאלה מתי אפשר לעשות את זה, ואיך עושים את זה. עד כאן להיום.